אפשר להיות אקטיביסטית בלי אופטימיות. כי אם אין לך אופטימיות, אז אין לך תקווה. מצב הרוח של המחנה הדמוקרטי נע בחודשים האחרונים בין חרדה לאימה. ממשלת הימין על מלא עלולה להכחיד את הישות הדמוקרטית שהשורשים שלה מסתבכים כבר שנים עם עליונות הדת היהודית. מאז שהכריזו אנשי המחנה על מאבק בהפיכה המשטרית, הפכו סופי השבוע לקרב מאסף אל מול איתני הטבע. מה קורה עם הגשם? למישהו יש תחזית עדכנית? בכפר סבא עכשיו מבול. יש עוד שעה וחצי? מגשם נרטבים, מדיקטטורו אפשר למות. שימו לב לתחזית מזג האוויר. לא רק מארגני ההפגנות חוששים לגורל המחאה. בשבועות האחרונים צצו קבוצות מחאה בוואטסאפ, כמו פטריות אחרי הגשם. ומשתתפים בהן ארגונים, חברים, משפחות. בחלק מהן עלה החשש שהצעירים לא יצאו מהבית. איפה הצעירים? הם לא מפגינים? ישנים. הם עסוקים בתחת של עצמם. נשמע שיש פה חיצים מאשימים בקצת. האמת שכן. סיכום ראשוני של פתיחת אירועי המאבק יכול לצמצם לפחות בינתיים חלק מהחששות. הצעירים, כך נראה, יתעוררו. באים לפה כחלק מהפעילות של מאבק סוציאליסטי פה, בכל ההפגנות שהיו, גם ההפגנה הזאת. מדברים על הצורך לחבר, להרחיב את המאבק נגד הממשלה, להשביט את המשק, יש שביטה של סטודנטים ביום שני, צריך לחבר את זה עם עוד כוח, גם לחבר את המאבק נגד יוקר המחיה, נגד הכיבוש, ולהרחיב את סדר היום של המחאה הזאת. האג'נדה שלהם היא קשורה באופן אינרנטי בכיבוש, בסיפוח הזוחל, בהתנחלויות שהם מקדמים, במקביל, ביחד עם אג'נדה, אנטי-נשים, אנטי-פמיניסטית, אנטי-זכויות להט"ב, והכל שלוב. הם מבחינתם רואים את הקשר בין הדברים האלה. בין הדברים האלה גם לדיכוי של עובדים. סמוטריץ' מדבר על הגבלה של זכות השביתה. המאבק שלנו זה מאבק עממי למען האינטרסים של הרוב במדינה הזאת שסובל, חווה את המצוקות מיוקר המחיה, מהתוצאות של הדברים האלה. ובעצם אנחנו באנו לפה בשביל להגיד שזה הכל מחובר. גם על איתני הטבע הצליח הציבור הקדוש להתגבר, והגשם המאיים הפך מאויב לאוהב. דמוקרטיה, כך מסתבר, יכולה לגשם גם לדור העתיד, אבל עם הפיל שבחדר אין לה מושג איך להתנהג, והוא זה שעלול למנוע ממנה מלהתקיים. הבית שלנו, לא ימין והשמאל, כל הבית ביחד. והדבר הזה, שמגלים שפלסטין פה, זה רק מפרק את המאבק האמיתי. המאבק כרגע על הבית, לא מלחמה עם פלסטין, עם איראן, יש פה מאבק על הבית שלנו. וזה הורס. למה דגל פלסטין פה עכשיו? אנחנו מלחמים ימין ושמאל ביחד. הממשלה של נתניהו מורכבת מאנשים, מוטציות שלא יכולים לצמוח בלי הכיבוש, כמו בן גביר. נתניהו והכיבוש מטפחים אותם במשך שנים, והם עכשיו הגיעו לנו למרכזי השלטון. אי אפשר להפריד בין המאבק ביניהם לבין המאבק של מה שיצר אותם, שזה השליטה הצבאית במיליוני פלסטינים במשך שנים, במשך עשורים. את חוסר ההסכמה בין הארגונים שמנהלים את ההפגנות בעניין הכיבוש והדגל, מנסה הצד השני לתרגם לחולשה ולנצל אותה כדי לחבל בהתנגדות ולפצל את המחנה. אבל כדי שהם יצליחו לעשות את זה, הם זקוקים לשיתוף הפעולה של הדמוקרטים, להסכמה שריבוי קולות הוא חולשה. יש פה סתירה מסוימת, להגיד לא לדבר על הכיבוש, אבל כן לזעוק לדמוקרטיה הגוססת, שמבחינתי מעולם לא הייתה באמת, כי לא יכול להיות שיש מדינה שהיא כובשת, ודמוקרטיה ליהודים בלבד, זה בדיוק מה שזה. אני רוצה לומר שאני מסכים איתך, זאת אומרת, אני ממש מבין את מה שאת אומרת, זה עמוק, זה נכון. זה מדויק, ויחד עם זה, למרות שאני מסכים איתך במהות לגמרי, אני עדיין חושב שכרגע אנחנו צריכים לגייס את הרוב היהודי הזה
כדי לעשות את השינוי. ברור לך שאם לא יהיה מערכת בית משפט תקינה, זה ישפיע גם מאוד על, על היחס לפלסטינאים ולכיבוש. זאת אומרת, ברור שזה ירע את מצבם. אז אפשר להגיד או הכל או כלום, ואפשר להגיד, אוקיי, כרגע אנחנו יכולים להשיג 70%, 80%. בעצם זה 60 שנה כרגע. אני מסכים, אבל המחיר שהם ישלמו, אם אנחנו ניתן לכל המערכת לקרוס, הוא הרבה יותר גדול. אני לא נבלת מהבלגן. זאת אומרת, להפך, אני הייתי מכבד את הבלגן. שאנחנו בתור פמיניסטיות למדנו והפנמנו לחלוטין, זה מה שנקרא בהתחלה ונקרא עד היום מדיניות הרבעים, שיש לכל קבוצה זכות לדבר בשם עצמה. למה רבעים? כי אז זה היה מזרחיות, אשכנזיות, לסביות ופלסטיניות. היום יש כמובן יותר, אבל זה התחיל אז כך. ובכל אירוע היו דוברות, לפחות דוברת אחת מכל קבוצה. תראי, זה הולך מאז 95, את לא תראי כנס פמיניסטי בלי כל הייצוג הזה. דוקטור שדמי היא שואלת קרבות ותיקה. היא כבר שכבה בשוחות הפמיניזם הישראלי והייתה ממקימות נשים בשחור. בתור סוציולוגית שחוקרת שינויים חברתיים, היא מציעה לנו לזכור שההפגנות הן תנאי הכרחי, אבל הוא לא מספיק כדי לעשות שינוי. אני לא מבטל את ההפגנות, לחלוטין לא. אני רק אומר, צריך לראות אותם בהקשר רחב יותר. בהקשר הרחב הוא יותר שדור ה-XYZ בונה עולם חדש. בונה עולם חדש. והעולם החדש הזה פועל לפי קריטריונים אחרים. ואחד הדברים שקורים שם זה שתפקידה או מקומה או תרומתה של המדינה עוברים שינוי. מתחת לרדאר כל הצעירים בני דורכם XYZ, לא יודעת כולם, עושים את המהפכה האמיתית. מה זה המהפכה האמיתית? זה מה שאני קוראת, לבנות את העולם החדש מלמטה.